מתי קצקי, בבקשה. ערב טוב, מתי. שב, בבקשה. שישה תקליטים בכמה זמן? 15 שנה. זה הרבה או מעט? לא הרבה ולא מעט. אנשים מצפים ממך ליותר? כן, אבל אני לא יכול להגיד להם ש... לא לדאוג, יהיה בסדר, עוד שנתיים יהיה עוד תקליט. כי אני בעצמי לא יודע. יש זמרים שיש להם כל שנה תקליט. כן. מה קורה איתך בשנים שאין לך תקליט? אין לי תקליט. מה קורה איתך מבחינת התגובות של האנשים? אני אתרגם לך את השאלות אם לא תבין אותן. בסדר. מה קורה מבחינת התגובות של האנשים? הם מצפים כמובן שיהיה תקליט כל פעם שהקודם נגמר, או הם שמעו מספיק מהשירים, אם הם רוצים... איך הם מפגינים כלפיך את הציפייה שלהם? בנו. איך אתה מגיב על הנו? או, יש כל מיני. אני עסוק, או שלא... לא בא לי, או מתי שיבוא לי, משהו כזה. והאמת, מה זאת אומרת לא בא לי? איך אתה מלחין? אני שייך לזרם של המלחינים שמלחינים על פי השראה לעומת זרם אחר של מלחינים שהם ממציאים. עכשיו, המצאה היא לפי כישרון, היגיון ושכל. והשראה פועלת עליך זה. בלי הדברים האלה. בלי שכל, בלי היגיון. בלי שכל, בלי היגיון, אלא... בזמנים שזה תוקף אותך, זה תוקף, ואתה פשוט מוכרח לגשת לכלי ולנגן. ואיך בלי שכל ובלי היגיון אתה יודע שזה טוב? מה הם השיפוטים שלך? השיפוט הוא ההתרגשות שלי. אם אני לא מתרגש משיר, הוא לא טוב. תן לי דוגמאות. אתה אף פעם לא המצאת שיר? תמיד הלחנת? השיר היחידי שאני המצאתי זה השיר הראשון שהזמינו ממני. פעם ראשונה בימי חיי זה היה בכל ישראל. וביקשו שאני אלחין את אליעזר בן יהודה. יהודה. אני שיניתי את זה ליהודה, כי זה עברית יותר נכונה. ואת השיר הזה המצאתי... ממה למה? כי אתה יודע, אני לא כל כך מוזיקלי. ממה למה שינית? משמו לשמו. עבדתי על השיר הזה כחודש עד חודשיים. פשוט ניסיתי. טה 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 טה. לא. טה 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 טה, לא. טה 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 טה, או. מבין? עכשיו, זה שכל וכישרון והיגיון. כן. ואני לא אוהב את הדברים האלה, כי כוחי בעצלנותי. רק מתי שבא לי. וקורה שבא לך, אבל זה לא נגמר? כן. פרט. זה קרה לי בשיר כמו ברית עולם, למשל, שיש שם קטע, שבא רק כעבור 4 שנים. אז הנחתי לזה, זאת אומרת, השיר עצמו בא בחלק אחד שלם, אבל הרגשתי שהוא לא נגמר עדיין. וחיכיתי בנחת. אתה יכול להזכיר לנו את המקום שבו 4 שנים עצרת? כן. עוד מעט כמעט, אני גולה. פעמיים אחת. יום יום וליל, לך לעצמי נאמן. פה. 4 שנים. פה. 4 שנים. 4 שנים. ואז הגיע. אוהב אותך. מתי זה בא? אמרתי. לא, אחרי 4 שנים, אבל מה קרה שפתאום זה בא? מה עשית כשפתאום זה בא אחרי 4 שנים? מה עשיתי? אתה יכול לשחזר את התהליך שזה קרה פתאום? בלילה, ביום, לפני האוכל, אחרי האוכל, בזמן החדשות, לאחר החדשות. בין 2 ל-4 הפרעתי למישהו. אחר צהריים. באמת, אתה לא יכול לשחזר מחדש מבחינה ביולוגית ולהביא את עצמך לזה שזה יבוא אליך עוד פעם? אני יכול להביא את עצמי להרגשה הזו, אבל זה אני עושה כשאני לבד. אני תכף הולך, אבל אני לא רוצה לעצור לך שירים ל4 שנים. אגב, מה שם התקליט השישי? אני. לא, השם של התקליט. אני, אין לו שם. אני, זאת אומרת, מתי קצקי כתוב על התקליט. למה הוא בלי שם? לא בא לי. יש תקליטים... כן. התקליט הראשון הוא גם כזה. אבל ראשון, אז אומרים, זה הראשון.
השני היה, מכנים אותו זה עם הפעמון. כתוב כן. שמי, אבל אין לו שם בעצם. והשלישי היה צד א' צד ב', הנה שם. הרביעי צד נוסף. החמישי סוף היום. והשישי שוב... אתה יודע, אתה מדבר את זה, ויש לי הרגשה שבטח כמה יחידות מתגייסות עכשיו, כי זה נשמע כמו סיסמאות גיוס כל מה שאמרת. זה לא תרגיל, במקרה של תרגיל, אז יעבו עם שקופית. מה יש על העטיפה של התקליט? אתה כבר ראית אותו? כן, אני השתתפתי בתקליט הזה. לא, את העטיפה. על העטיפה לא כתוב אני, נכון? לא, אתה לא כתוב שם. מה יש על העטיפה? בעטיפה... ביום ראשון, כן. זאת אומרת מחרתיים. אני רוצה להפתיע אותך. יש לי את זה כבר כאן, ואמרו לי שאתה עוד לא ראית את זה אף פעם, נכון? לא ראיתי את זה. יפה. מה זה? זהו, זה סדין. כן. וכתוב פה את שמי. כן. ופה אני ישן. נדמה לי שגם... אני עכשיו רואה אותך פעמיים ישן. פעם אחת אתה מדבר משינה ופעם אחת אתה שורק. ומה שם השיר הבא שנשמע, מתי? סלח לי שאני מפריע לך בקריאה, אבל כן. אנחנו לא משאילים תקליטים. אתה רוצה, אתה יכול לקרוא את זה בספרייה. מה שם השיר הבא? שיר עם נקי. שיר עם נקי? אתה יכול לשים את הפסיק איפה שאתה רוצה. שיר עם נקי או שיר עם נקי. מי תנקה? מי שתנקה. אנחנו נשמע בכל אופן. ערב יום שבת, שעה 5-6, וכל אחד כמעט שוב מתחדש. בכל 7 ימים, המקלחות שרות, המים שולחמים בצינורות. שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד, איזה ניקיון בסדר, איזה יופי של מצעד. שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד, איזה ניקיון בסדר, איזה יופי של מצעד. סבון, חשמל דופק שעון, ולא עושים חשבון עם החשבון. מי בוסם לפנים, וחוצת שבת יפה, וזוג של לבנים להחלפה. שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד, איזה ניקיון וסדר, איזה יופי של מצעד. שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד, איזה ניקיון וסדר, איזה יופי של מצעד. נותן ודדדד, חפופים אחד אחד. רגע של חלום לגוף ולנשמה, כולם אומרים שלום, מה נשמע? אפילו גוף חורק, הוא מרגיש פתאום טרי, וכל אחד שורק שיר עם נקי. באמצע שביל בצד, חפופים אחד אחד, איזה ניקיון וסדר, איזה יופי של מצעד. שביל באמצע שביל בצד, חפופים אחד אחד, איזה ניקיון בסדר, איזה יופי שנמצא. לא עוטב את מדדה, איזה יופי שנמצא. שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד, איזה ניקיון בסדר.